ימים של הישרדות. הצוות נקלע לאי אמון, שם התגברו המשברים ואנשי הצוות החלו למכור מזימון. באתגר הפרס, הקפטן זכה במילואים בתולות ים וזהותה מפוארת. דבר זה עורר עוד יותר את זעמם של אנשי הצוות. באתגר החסינות, בו נדרשו חברי הצוות למצוא סיום לערב הכיתה המתמשך הזה, הטרמפיסט זכה בשרשרת החסינות, שעד כה הייתה אצל קפטן פושקה. חברה במחנה ניסה הטרמפיסט לזכות בתמיכתם של ג'ון ושל נער הסיפור. תשמע, ג'ון הוא בחור מעצבן, אבל הוא נראה לי האדם הנכון לפנות אליו. הוא מכיר את כולם והוא משפיע עליהם המון. ובקשר לנער סיפון, הוא סתם כפות. הוא יצטרף אליו. הקפטן, שעד עכשיו הנהיג את החבורה, מבין שסכנה מרחפת מהנפשו. הוא מנסה לברר עם בעלי בריתו עדיין נאמנים. תקשיב, רק רציתי להזכיר לך שמצביעים להדיח את ג'ון ריבר. אני לא יודע מה לעשות. מצד אחד, יש לי ברית עם ההוא הגבוה הזה. ומצד שני, עם איזשהו סיבה, אני חושב שהוא סתם מנצל אותי. נו, ברור שאני סתם מנצל אותו. כאשר לחברי הצוות האחרים, הם עדיין מתלבטים, ואולי יאלצו לקבל החלטה שהם אינם שלמים. טוב, תשמע, בעיקרון אני נגד להצביע לפרידמן. אבל פושקה הוא כמו האבא שמעולם לא היה לי. גרשון הוא דורבן. תראה, אנחנו עוד לא החלטנו. כן, כל עוד לא מדיחים אותנו, אנחנו זורמים. לי אישית, נמאס מפושקה, הוא לא נותן. ובקיצור, לא ברור עדיין מה תהיה תוצאת ההדחה הזאת, אך ברור שמקומו של פושקה בצוות לא בטוח כמו שהוא היה פעם. והערב, הישרדות. שלום לכם. ובכן, אירועי השבוע האחרון בהתאחדות היו מזכירים. פושקה, כיצד האירועים האחרונים השפיעו עליך? טוב, תראה, אני לא חושב שהם הזיקו לי בשום צורה. ג'ון, האם תוכל לחזות את תוצאות ההצבעה? בהישרדות, כמו בהישרדות. אתה לא יכול לצפות מראש כלום. אלי ג'יין, אני יודע שהיה לך שבוע קשה, עם המחזור והכל. בכל זאת תוכלי לומר לנו משהו? טוב, תראה, לפחות אני יודעת שאני לא בהיריון. סתם שמנה. יש, רק אומרת את התהפוכות. תודה רבה, ועכשיו, לתוצאות. ובכן חזרתם אלינו? קפטן פושקה, זמנך על ספינת הדגל תם. לך הנאמן אמר את דברו. אתה החוליה החלשה. שלום. אתם עוד תצטערו על זה. אתם יודעים שאני מעדיף לדפוק כניסה על יציאה. זהו, זה הסיפור שלי. איך הפכתי מקפטן של הספינה הגדולה ביותר באיים הקריביים לאיזה אוי, סליחה, לאיזה אח בראש צור. רגע, אז איך נתפסת? לא היה לי כסף למלון, אז אני מנצל את שירותי הסוהר של הוד מלכותה. יש כאן מיטה, שירותים, חברה, מה עוד אני צריך? צודק הבחור. אין לנו מה להתלונן. נכון. טוב, אז שוב, שב. טוב. אין לך חיים מתקנים. טוב. טוב חבר'ה, האמת היא שגם פה קצת משעמם, אז אם תסלחו לי, אני צריך ללכת. רגע, איך תצא? כבר שנים מנסים ולא הולך. נו, אולי זה לא בסרט ההוא, שאם יודעים לחשב את הזווית בין המיטה והספסל לדרך הסורגים, אפשר להימלט מבעיה. יא מפגר, המקום הזה עשוי מקרטון. חוץ מזה, הדלת פתוחה.
שקט. שקט. שלא יחשבו שאתה... שלא יחשבו שאתה... לא חשבו שאני מה? שלא יחשבו שאתה ביולוג. טוב, חבר'ה, היה נעים. ביי. רגע, לאן אתה הולך? לא הקשבת למה שאמרתי מקודם. אני הולך להחזיר לעצמי את הספינה. אנחנו יכולים לבוא איתך? אין לנו מה לעשות. בבקשה. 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 טוב, נו. יאללה, חיים.